אז פעם שעברה התחלנו פסקה, זה היה כבר לפני הרבה זמן, התחלנו ככה קצת גם לרענן אותה וגם אבל לפתח אותה. בואו נקרא אותה מהר, אבל יותר נתמקד במה שעולה מהפסקה. האישיות העולמית הכללית בעלת מוסר, בעלת רצון לבחירה. בעלה העולמי הוא תולדה מירדתה המוסרית. כשם שערה אישי, הוא תולדתה, הוא תולדה מירדה מוסרית של היחיד, והחבותי מירדה מוסרית של החברה. אין לנו כל רשות לקטע את הצורה, עמדי אלפנים ובחירים יחידים וציבורים. לומר שאין להם שורשים ומחווחים כולם. אי אפשר לתאר לנו חוק הווקי, שאין לנו מתפשט באופקים כלליים. זה יותר מתפשטי. הירידה הכללית בוודאי יותר נשגבה, יותר מילת חיימי מזו המצומצמת הפרטית. אתרוג הלבנה, חטא הארץ, אינם סיבות קודמות לחטא האדם. והאדם הוא ענף שכוחו גדול גם על שורשו. הולכים הדברים וחוזרים. תקן אדם את חטאו, ארץ על אלומתו, את חטאה תתקן גם היא, לבנה תסם כתורגה ותתמלא בגימתה. לא בשומיות. כל פעם שבמה לשמה לסודרו, אומר שהטוב רק הוא ינצח. אז בפסקה כאן, וואו, נוחה, שואל למלך. כן. אז בפסקה כאן יש חידוש גדול מאוד. שהרב מחדש לנו שלא רק שהאדם יש לו בחירה חופשית בין טוב לבין רע, אלא סוגיית הבחירה היא קשורה לכלל ההוויה. גם העולם הוא בכלל ישות, ישות לא רק שיש זהות כזאת שנקראת עולם, אלא שהיא בעלת רצון, שיש לה עצמיות, ויש לה מלא מוסר, יש לה דרישות מוסריות שאלה מכוונת, אולי הכי חריף שיש להוויה בכללותה גם בחירה. זה שההוויה היא בעלת ישות, זה דבר שכבר הרמב״ם מזכיר שהעולם הוא אדם גדול, וזה שבהוויה יש רצון, גם זה הזכרנו, דברים שהרמב״ם מדבר שאפילו לגלגלים יש רצון, זה הרבה תמוע לרמב״ם, אבל רואים כאן כמו מקומות אחרים שהרב יצל הלך בדבר הזה בדרכו של הרמב״ם, וזה שיש לעולם מגמה מוסרית, זה יכול היה להתאפס כדי משהו אלגורי, אבל כבר בחז"ל אנחנו רואים שלא רק האדם יש לו תביעות מוסריות ועידון מוסרי, אלא לעתיד לבוא גר זאב עם כבש, ושישה יונק על חור פטן, והמציאות עוד תעבור עדנה מוסרית. אבל החידוש היותר נועז מבין כל ארבעת הדברים שאמרנו, זה שגם כל ההוויה כולה, ולא רק האדם, היא בעלת בחירה. שכמו שאדם יכול לבחור בין טוב לבין רע, ההוויה כולה יכולה לבחור בין טוב לבין רע. שהדבר המסם הזה, מעבר למה שהוא מערער את מה שאנחנו תמיד אומרים, שזה יתרון האדם על שאר ההוויה כולה, ואפילו על המלאכים, הנה נתתי לך מהלכים, בין העובדים האלה שלכאורה הייחודיות המיוחדת של האדם, שכמו שאונקלוס אומר, אין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע. אז הוא מסביר, מפסק כמו שפסקתי, וככה גם הרמב״ם כותב, שהאדם היה מיוחד, שהוא ממנו יש טוב ורע, שזה הייחודיות של האדם על פני שאר ההוויה כולה. פתאום הרב מחדד לנו שכל ההוויה כולה גם לה יש בחירה, והרב מוכיח את זה מדברים שאנחנו אומרים שזה רק אלגוריה, משל באלמה, חטא הארץ וחטא הלבנה, שהרב רואה בקטרוג הלבנה ובחטא הארץ חטאים ממשיים, בחירים, מוסריים, שאינם סיבות קודמות לחטא האדם. וזה דבר מביא לרעיון, מעבר למה שמביא לרעיון ומביא כל מיני יסודות אמוניים, זה גם מערער את כל היציבות הכי פשוטה שקיימת בנו, שלפחות ברור שמחר תזרח השמש, וכנראה שמחר אם ירצה השם, ואם תרצה השמש ללכת לדרכי השם, תזרח השמש, ואם היא לא תרצה, או שהקדוש ברוך הוא יגרום לו לרצות, אז לא תזרח השמש, אז משהו מהאיתנות שכל חוקי הטבע שאנחנו מכירים מתערער לאור הדברים המפליאים והפילים שהרב כאן כותב. וכמו שהרב כאן מנמק את דבריו,
אני רק ממש מסכם דברים שכבר פעם שעה דיברנו בהם, שהוא אומר שיסוד הדברים, המקום שמנו הדברים נובעים, כי אין לנו כל רשות לקטוע את הצורה המגדל לפנינו, לומר שאין הם שורשים במרחבי החיים כולם, שבעצם מאחרי הדבר הזה מסתר יסוד אמור, שאומר, וזה עכשיו אני קודם כל בא לומר את המסר הסמוי הרוחני לפני המסקנה הגלויה שהרב כאן הוביל בפסקה שם כאן, להבין את המושג הזה שנקרא בחירה ונקרא רצון. בעינינו, על פי המבט הגלוי, ועל פי המבט שהרבה ראשונים כחולים הלכו בו, הבחירה החופשית של האדם היא היכול של אדם להיות לא אלוקי. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את היכולת לסטות מדרך האמת. האזינו השמיים ואדבר ותשמע אמרי פי, השמיים והארץ מעולם לא שינו את רצון בוראם, ונער גנאי ועד יעשה רצון קונו, ומותר האדם מכל המדרגות כולם בבחירה שלו, שיש לו את היכולת לסטות, להיות סוד הנסירה, להיות רחוק מהצד האלוקי. ולמה, מה מעלת האדם בבחירה שלו? שבזכות היכולת להיות לא אלוקי, בזכות הדבר הזה, אם אדם כן סוף סוף יבטל את עצמו וכן יחזור כמו כל שאר חוקי הטבע להיות אלוקיים, אז הוא ישיג את הטוב אלוקי לא בצורה של מתנת חינם, לא בצורה של נעמה דכיסופה, אלא בצורה שהוא עמל כדי לקבל את הדברים האלה, וגם בהקשר מסוים הזה שהדבר ידע מהופכו ידיעה אמיתית, על ידי זה שהוא היה יכול לבחור ברע ואף אחד בחר בטוב, התוודא הנהגת ייחודו יתברך, זה על דרך השלילה יתברר עד כמה הטוב אלוקי הוא עצמי ולא מקרי. ואולי הבאתי ניגונים שהזכרו יותר כן, ראשונים, אולי קצת דברי המחל, אבל יש גם אולי יכול להיות שהמרחק הזה יכול להיות לא אלוקי, שאדם בוחר בסוף להיות אלוקי, כמו שבחסידות הרבה מדברים, היא זאת שמורת באדם את המקום הזה של הכיסופים והגעגוע שבא מהמקום שם הזה. אבל בין כל מה שלא אמרנו, סוד הבחירה הוא ביכולת להיות לא אלוקי. והרב בעצם מחדד כאן שיסודתו בקודש בדברי המהר"ל וכנראה בספרות פנים שקדמה להם, שלראות לדברים אחרת לגמרי. הבחירה, היכולת של אדם לבחור, היא צלם אלוקים שבאדם, היא הגילוי של אלוקות שבאדם, שהרי הקדוש ברוך הוא, מי יאמר לו מה יעשה, הוא החופשי בתכלית החופשיות, כן, לא משבד לאף חלילה מסגרת של, של חוק. כל החוקיות היא, יש בה בעצם צד מסוים שהיא אולי תוצר של האור אלוקי, אבל זה לא אלוקי, זה בריאה. זה בעצם ההבדל היסודי בין בורא לבין בריאה, שבורא כל אשר חפץ אלוקים עשה, ובריאה חוק וזמן שם להם שלא ישנו תפקידם, שמערכת אותו עיוורת שעומדת בפני עצמה. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה להנכיח גם את עצמו בתוך העולם, ישיקני מנשיקות פיהו ויפח באפיו מן דנפח מדילי נפח, הקדוש ברוך רוצה את עצמו להופיע בעולם, אז לכן הוא חולל את המדרגה האחרת שנקראת האדם, שמדרגת האדם יש בה רצון, וכמו שאמר לא אומר, זה צלם אלוקים של האדם, שבתוך כל המדרגה כולה היא לא רק בנה על פי חוקים עבריים, אלא יש בה גם כוח של חופש, כוח של רצון, שעומק הרצון הזה זה בעצם הרצון אלוקי שעומד ביסוד כל הוויה כולה, שהוא זה שקשור למגמה של כל הוויה כולה. ובהקשר מסוים הזה, אילולא שבבריאה היה דמות מסוימת שהייתה בעלת רצון, אלא כל מצוות הייתה חוקית, אז אלוקי היה מתגלה אולי מעל גבי הבריאה, וכל הבריאה כולה במידה מסוימת הייתה מיותרת, כי זה בעצם זה חוקים צפויים מראש, שהקדוש ברוך הוא כבר ביום הראשון לבריאה בעצם כבר קבע גם מה יהיה ביום הראשון לבריאה, אז כל הדבר הזה הוא בעצם מערכת כביכול מטה נטולת חיים. מה שנותן חיות לבריאה זה שיש בה כוח חיים, כוח חיים מבעה זה האדם, ומה זה האדם, מה זה מראה, אם תבעיון בעיון, שזה בעצם כוח הרצון שגנות בתוך האדם, זה המקום המיוחד הזה שבו מתגלה, האור אלוקי מתגלה בתוך ההוויה כולה, ומילא בזכות שאדם הוא בעל רצון, אז כל ההוויה בזכותו היא בעצם שם אלוקים נמצא בה, והקדוש הוא מאז שהוא בראת העולם, לוויתן זה סעת על השחק בו, משתעשע עם בריאותיו, משתעשע עם דרך הבחירה שקיים לתוך האדם, שהיא בעצם ביסודה גילו של שם השם בעולם. בהקשר המיוחד הזה, בעצם קצת הפוך מה שאמרנו. אנחנו קודם אמרנו, עיקר הבחירה היא היכולת לבחור ברע, היכולת לבחור בללכת נגד חוקי הטבע. כן. אני חושב שזה מה שאמרת,
כן, כן, כן. אנחנו מדברים על זה שהלבנה, כתוב על החטא. אני עוד רגע נגיע לזה, אני מקדים את הכל לקראת מה גרם לרב לחדש את החטא שמביל שהלבנה בחרה והשמש בחרה, ולא להסביר זה רק משל אליגורי. אז אני קודם כל בא להסביר מה זה בכלל אצל הרב את המושג רצון. מושג רצון זה הנכחה של שם השם בעולם, שבצורה יותר עמוקה, הבחירה היא, קודם אמרתי שבחירה היא היכולת לבחור לא להיות, היכולת לבחור ברע. בצורה עמוקה, פנימית, בדיוק הפוך, הבחירה היא רק לבחור בטוב. לבחור זה בעצם לגלות, להמשיך רצון אלוקי בעולם, להמשיך את העצמיות. לבחור ברע זה לבחור לא לבחור, זה לתת לחוקי הטבע להשתלט על האדם. היא עשה מעשה בהמה, לכן תאכל מאכל בהמה, החליטה ברגע שעשה הלכה אחרי יצרה, החליטה להיות בעצם בטלה אל חוקי הטבע העברים. כל אדם שבוחר ברע הוא בעצם רשעים מסורים מדי יצרם. הוא נותן כאן פרויד וכל הפסיכולוגיה המודלת צודקת, שכל מעשה רע שאדם עושה הוא לא אשם, ההורים שלו אשמים, הסביבה אשמה, ההיסטוריה אשמה, או אנשי המסתכלים בכוכבים ומזלות יתארו את העובדה הזו שהמזלות שבהם הוא נברא, שהזילו מערכת דטרמיניסטית העולם, הם אלה שקראו אותו למה שהוא נגרר, וזה נכון מאוד. אבל כמו שרש"י אומר, אין מזל ישראל כי יש להם מעשים טובים, כי יש להם בחירה חופשית, כי יש להם יכולת לגלות, לגלות בתוך העולם החוקי, המת הזה לגלות חיים. אז בעצם בחירה אמיתית היא לבחור בטוב. לבחור בטוב זה אותו דבר. לא, עכשיו לבחור בטוב... אני ממשיך את הגילוי האלוקי. לא, אתה צריך להבין שלבחור בטוב זה בצורה אמיתית, בחירה אמיתית בטוב היא לבקוע למקום חדש בלתי צפוי. זאת אומרת, אני אגיד בצורה חריפה מאוד, אדם שבגיל 70, אדם שבגיל 70 קיים תורה מצוות, מה זה איך? כדי לחדד פה, הרב קצת פסימי. כן, המציאות בלעדי זה, הכל היה הולך לאבדון בעצם. לא, לא לאבדון. לא, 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 למציאות בתורת פשר. לתיאטרון בובות נתון משמעות, כאילו. לא, אתה אומר, לאבדון, למציאות כזאת היא ש... מה טעם בעולם כזה שבו הכל צפוי מראש? זה מה שהרב אומר. אוקיי, אני אגדיר מחדש מושגי יצר הרע. יצר הרע אולי אני מחדד, אני קצת אעזור לך, כי אולי מה שאתה אגיד אני אמתין לזה אחר כך, אבל חז"ל אומרים שילד קטן לגיל 13 יש לו רק יצר הרע ואין לו יצר הטוב. ואנחנו יודעים על הרבה צדיקים שיצר הרע שלהם בגיל 13 עשה דברים מדהימים. אני תמיד יודע את הסיפור של נתן אייבשיץ, שהוא בגיל 10, היה לו יצרו פיתה אותו לעשות איזשהו מעשה קונדסאות, אז הוא אמר לו, אני שומע דעתך. אבל דיין לא יכול לפסוק עד שהוא ישמע את הצד השני, אז בואו לא נעשה עדיין את המעשה הזה של זורק אבן לשכנים, בואו נחכה עוד 3 שנים, בגיל 13 נשמע את היצר טוב, אז אני אחליט מה לעשות. ככה היה מפטפט עם יצרות. איזה צעדי, איך אפשר לומר על יחביון תנא בשביל שהיה לו רק יצר הרע? כן, זה יצר הרע. הכוונה, זה יצר שעושה הרבה דברים טובים, אבל רע זה מלשון רעוע, הכוונה שעושה, כמו שחז"ל אומרים, לעבוד את השם בכל לבבך, ואשמח חוץ, תכף לך בדרך עד כאן דקי יצר, כמו שחז"ל תסביר, לא רע הכוונה מפלטת, רע הכוונה שזה עדיין רעוע, עדיין לא מגלה שם שם השם בעולם, כי זה שיומת האדם שגדל במשפחה הכי טובה וקיבל את הקשרות הכי טובים, זה עדיין לא משהו בחירי, יצירתי שבא ממנו, עדיין לא ברנודי. אז כל הדבר המסם הזה הוא יצר רע שהוא מאוד מאוד טוב, שביצר רע זה אגב לכל בעלי חיים יש יצר רע, ותראו איזה דברים טובים מביאים לעולם, אבל כל העולם כולו בלי שיש את מדרגת הבקיעה למדרגת חיים בלתי צפויה שמחודש אי באו צדיקים ברו אלמה, זה בעצם הבחירה החופשית היחידה שקיים בעולם לבקוע למדרגת חיים חדשה. אז כל הדברים נקראים יצר רע. בהקשר למסם הזה, אני נראה לכם שאני חדשן מדי, אבל הרב דרסלר הוא, כן, ליטווק, מסורתי ששייך למסורת, אבל הוא אומר את מה שאמרתי, הוא אומר שאדם שבגיל 70, ראש ישיבה, ועושה, למד כל הש"ס, אבל הוא בטבעו ככה היה צפוי שיהיה, כן, כי הוא גדל במשפחה הכי טוב וכל זה, ושם כולם ידעו אותו כבר מגיל 8, כשהוא סיים ש"ס משנה בגיל 8, ידעו אותו להיות ראש ישיבה, אז הוא שהגיע לעולם האמת, ישים אותו בגיהנום, ויגידו, אתה לא עשית, לא, את נקודת הבחירה שלך, כמו שאומר הרב דרסלר, לא קידמת במילימטר למה שהיה לפני כן. אבל אם יהיה לעומתו איזה מישהו שגדל בשכונת פשע, שכל צפו שהוא בניו של פושעים יגיע למקורות כאלה, והוא זה ששם דואג תמיד לזקנות לתת להם סיגריה כל יום, כאילו ממצפר אותם, הוא יהיה בגן עדן, כי הוא קידם את נקודת הבחירה שלו מהנקודה שהוא היה לנקודה אחרת, בסדר? זה הדבר המסב זה רק מגדיר אחרת, עולם הפוך ראיתי, עליונים למטה, תחתונים למטה, שבערכים המוחלטים
אנחנו מדברים על מושג הזה שנקרא בחירה, המקום, זה בעצם המקום הזה שבו יש כאן את המקום שבו אדם אי באו צדיקים באו העלמה, שבו אנחנו פורצים מקום חדש, ולבחור ברע, בעצם זה ברע שאנחנו מביאים קצת יותר מחייבים את המושג הרע, לבחור בחוקיות זה בעצם לבחור להתמזג בתוך המציאות עצמה. וכל מה שבא אדם בעולם זה כדי לגלות את הקדוש בעולם דרך הכוח המיוחד שנקרא רצון. כל זה רק קודם כל הקדמה קריטית כדי להבין את מה זה בכלל אצל הרב מושג הזה שנקרא רצון, שבהקשר מסוים זה גם הרב אומר שהמושג שנקרא בחירה הוא רק קצה קרחון של המושג הזה שנקרא רצון, כי רצון זה בעצם קודם כל הכוח שבוקע למקום כל מיני מחדש בטובו בכל יום תמסה בראשית. בעולם שלנו זה מתגלה בזה שיש לנו שתי אופציות ואנחנו מוכרים בדרך מסוימת. אני לא רוצה להיכנס, זה שתי אגרות הכי קשות ברב הצהל, שע"ט ורפ"ג, שדרכם לכן הרב הצהל אומר שגם מושג הרצון לא תמיד יימדד על פי המושגים של בחירה, יכול להיות שהם מדדים אחרים לקבוע את המושג הזה שנקרא רצון. אתה רצית לשאול? כן, כאילו הרב אמר שעיקר הרצון זה ללכת בעיקר הבחירה, זה דווקא לבחור בטוב. זה עצמו, לא, זה עצמו הקדש לראות אותו, לגלות אותו, דלקות חדשה בעולם. אבל כאילו, מה שבעצם מאפשר את הדבר הזה זה הרע, לא? עדיין, גם לשיטת הרב, בסוף הרע הוא, כי אחרת זה היה, זאת אומרת, הרי אדם רוצה שיהיה לו טוב, נכון? זה האופן הטבעי שלו, זאת אומרת, אפשר להגיד שהאופן הטבעי של הנשמה או משהו ילך לטוב, ואולי העולם החיצוני וזה, האופי שלו זה ילך לרע. אז מילא, אם היה רק את האופי הפנימי, אז זה גם לא היה בחירה, כי מילא הוא היה חייב להימשך אחרי הטוב. דווקא העולם החיצוני שנותן לו את האופציה האחרת, אמנם כאילו זה תפל. לא, כי אתה עוד פעם מבין את העולם החיצוני כיכול לעשות דברים רעים. העולם החיצוני, אני לא שאני כל מנסה לומר, הוא ברירת המחדל החוקית של המציאות. זה המציאות, זה הגדרת היש. לבחור ברע זה לבחור להיות קשור לעולם היש. שבתוך עצמו יש גם הרבה דברים טובים בתוך היש. איך? לא, רשע, נסביר. הנשמה, אני עכשיו נותן זה, נשמה, הכוונה, חלק כל כמובן. תפקידנו הוא להחדיר אלוקות לעולם. להחדיר, לצגת בעולם רוח חיים. לצגת בעולם חיות חדשה. וזה נתון מבחירתנו לא לבחור בין טוב לרע. זה בעצם לבחור בין לבחור ללא לבחור. האם אנחנו מגלים אלוקות בעולם, או נותן למציאות להישאר כמו שאתה עד עכשיו. ועכשיו הוא שם את זה, לכן כל אדם, שכמו שאמרתי, בעצם, אולי, כאילו, אני מתלבט, אני מתלבט כמה להתפזר, אבל יש כאן, לא, זו סוגיה חשובה, כאילו, טוב, לא, אני ארגיש שאני קצת יותר מדי להתפזר, ואני יותר מדי אחיב את הדברים שהם אלה, אבל אתה רק מחדד בצורה מאוד מאוד נהיה לי נכונה, ש... המושג האמיתי של לבחור זה לא בגלל שיש אופציה של רע והתגברתי על הרע. יש את המצב של היש הנתון שבו העולם נמצא, ובתוך עצמו אולי כן אני אחדד משהו מסוים, כי אתם תגידו לי מה זאת אומרת, ברור שלרצוח, לנעוף, זה דבר שהוא רע אובייקטיבי, ומילא לבחור לעשות את הדברים האלה זה ודאי לבחור לקלקל את העולם, כן? אז אני רק רוצה בדרך כלל וחימון, אני מקווה שיהיה לו סון הרפי, אבל הראיה שאתם לא צודקים, כי בעלי חיים הם בנויים על הדבר הזה שנקראת שרשרת מזון, שבמילים מגועצות זה רצח. ואנשים הכי נאורים רואים, קוראים כל מיני ספרי טבע, מחנכים את הילדים שלהם לראות ספרי הטבע ולדעת את כל שרשרת המזון הזאת שכולה בנויה על אחת גדיה, דעת השון רב ונצח לזה, או שבא פרפר ואכל את היתוש ובא אחר כך, לא זוכר, לתא רד הפרפר, ויש כאן כל מיני איזונים ואנחנו מאוד מופיעים מהדבר המסתם הזה. זה רצח, זה דבר לא טוב שיש שרשרת המזון בטבע, או שזה חלק מבריאתו של עולם. אז רואים שהמושג הזה שנקרא רצח הוא לא דבר, סליחה שאני מגיע את הדבר הזה, הוא לא דבר על למה, כי אתה אומר, מה אתה מצפן בעלי חיים? ככה המציאות צורדת. אלא למה אצלנו רצח זה הדבר הכי שפל? כי אנחנו נדרשנו לא להיות בעלי חיים, נדרשנו להיות בני אדם. כי בעצם העיקר הזעקה שלנו בכל החטאים כולם היא לא למה עשית המעשה הזה. כמו שחז"ל אמרו, העליבו מאוד את ה... לדעתי לא את האישה סוטה, העליבו את הבהמות שמאשימים אותם שהיא עשתה מעשה בהמה. למה אתם מעלים את הבהמות? הכוונה, את התנהגת כמו בהמה, ואצל בהמה זה לגיטימי לחלוטין שככה היא חיה, שהיא חיה בלי מערכת משפחתית. אבל האדם נועד לפרוץ למקום חדש יותר, אז בעצם עיקר הזעקה המוסרית שיש לנו זה למה לא גילית את מותר האדם אל הבהמה, את העין, את הפריצה, לא להיות קשור לעולם היש, קשור לעולם העין. זה בעצם כל סוד התביעה שלנו בא לעולם. ומי שלא עושה את הדבר הזה, אני לא בא
לסלוח לו, הוא פושע, הוא שופך דמים, הוא בעצם שפך את כל סיבת היות האדם בעולם. בעצם הוא לא רק שהוא לא נתן לאדם שלו להתגלות, הוא לא נתן לקדוש ברוך הוא להתגלות בעולם. זה הדבר הכי נוראי, כי הקדוש ברוך הוא רוצה לבכוע לעולם, ויצר שגרירים שהם יהיו הפתחים שיתנו לאור אלוקי להתגלות בעולם. ושאנחנו לא נתנו להתגלות לעולם, הבעיה היא בכל דברים שאנחנו עושים זה בסוף שאנחנו נתחיל להיות כמו בהמות. בהמות זה בסדר גמור, אתה רואה את הכבש, אתה מלטף אותו, רואה, יש כאלה שהוא מזין לגדל כלבים בבית, אבל בסופו של דבר, אם אתה מחליט ללכת אחרי יצחר, אתה מחליט שיש עוד בהמות נוסף בעולם, אבל יש מספיק בהמות בעולם, הקדוש ברוך הוא רוצה שגם יהיה בני אדם, שהוא מגלה שם השם בעולם, זה הפשע הכי גדול בכל העבירות שאנחנו עושים. אני בכוונה, את כל הקדמות הוא אומר, לאור הדברים האלה עם רצון, הוא הגילו של שם השם בעולם. אומר הרב לצהל, אז איך ישר, איך יעלה על דעת, אומר, שאנחנו יודעים שמלוא כל עצבודו, כל המציאות כולה היא מלא אלוקות, ואם האלוקות, הכוונה רצון, אז איך יעלה על הדעת שהרצון נמצא רק באדם הפרטי ולא נמצא בכלל את ההוויה? או נשאל, 5 ימים ראשונים של בריאת העולם, לפני שהגיע האדם על העולם, הקדוש ברוך הוא עזב אלוקים את הארץ, לא היה נוכחות של הקדוש ברוך הוא בתוך הבריאה כולה? הדבר הכל כך מרכזי הזה, שנקרא רצון, שהוא נותן רוח חיים לכל מה שלכאורה בצורה החיצונית יכול לראות כתיאטרון בובות, מה שנותן לו את החיות האמיתית שלו זה כוח הרצון. יעלה על דעת לומר שעד בריאת האדם הוא לא היה, או גם אחרי בריאת העולם, יש מרחבים אין סוף של ביליארדי כוכבים, כולם מתים, כולם נטולי רוח חיים, זה בעצם מה שהרמב״ם אומר, שלכן ברור שגם בגלגלים יש רצון, והיבץ יש לו תשובה, כן, מאמר שהוא כתב נגד הרמב״ם, היבץ האחרון, שאיזה דברים מוזרים הרמב״ם אומר, והרב יצא מלאב הרמב״ם אומר, מה דברים מוזרים מה שהרמב״ם אומר? כל יום התפילה אתה לא שם לו, אתה אומר את זה בברכת יוצר המאורות, וכולם ברורים, כולם זה, וכולם נותנים רשות זה לזה, והרב אומר, איך אפשר לומר שאין חיות אלוקית שנמצאת בכל הוויה כולם? אז אני רק צריך עכשיו, לכן קודם כל זה מה שהרב אומר, זה המשפט שלו, אין לו שעוד לקטוע את הצורם בגלל לפנינו, ומה שהם שורשים מחווי אחים כולם. אז אם כוח הרצון הוא כל כך מרכזי, איך היה לדעת שהוא התחיל רק באדם עצמו, והוא לא ביטוי לתנועות של רצון שעוטפות את כל הוויה? שיחה עכשיו שחר. אחרי זה הסברתי למה לרב יש חשיבות לומר שחטא הלבנה וחטא הארץ היו כפשוטו ממש, כי כוח הרצון הזה לא הלך לבטלה. אתה אומר לנו שהבהמה היא, אנחנו צריכים להתעלות ממנה. אתה אומר בעצם שהבהמה הייתה, כבר היה רצון. איפה הרצון? או, יפה. ועכשיו, ואיך זה מסדר למה שאתם אומרים, שאני נתתי לכם מהלכים בין העובדים האלה שלכו הרבה אדם של הדבר הזה. אלא שיש כאן יסוד עמוק שהרב כאן רומז עליו כאן. שכמו שחזל אומרים, שהאדם הראשון היה מסוף עולם ועד סופו, ומקצה השמיים עד הארץ, שנאמר, ליום ברוא אלוקים את האדם, מקצה השמיים והקצה הארץ ולמקצה הארץ. אז חז"ל במילים אחרות אומרים לנו שהאדם בהתחלה היה כל הוויה כולה, שכל הוויה כולה הייתה אדמיות, כל הוויה כולה היא בעצם הייתה ביסודה כוח של רצון. בעקבות שחטא אדם, חז"ל אומרים אחור בקדם צרתני ותשת עלי כפיך, כזאת הוא צמצם את כל האדמיות הזאת, ריכז אותה עכשיו רק באדם עצמו. ובכוון אומר, 20 דורות אחר כך, גם בתוך האדם עצמו, הקדוש ברוך הוא עוד יותר ריכז את האדם, את הרצון אפילו לא בכל האדם כולו, אלא ריכז אותה רק בישראל, באברהם, אבינו, שם התרכז עכשיו כל הרצון כולו, כי כבר, כוח הרצון הזה כבר לא יכול להיות קיים בכל הוויה כולה, ועכשיו האדם, אבל צריך להבין, הוא נציג של כל הוויה כולה, הוא לא כוח זר לכל הוויה כולה. כמו שהעין רואה את כל, כל הנשמה כולה רואה דרך העין, יש לי, אתם יודעים, מחקרים כאלה שעיוור, יש לו את חוש ראייה דרך כל הגוף שלו, הכוונה יש לו יכולת לחוש דברים בצורה עמומה אמנם, דרך כל הגוף שלו, רק שאדם פיקח ברוך השם, אז הוא יכול את הכוח הראייה שלו לרכז דרך העיניים, אבל לא העיניים רואות, אלא כל ההוויה שלי רואה דרך העיניים. אז עכשיו בזכות הדבר הזה נכון מלא לומר שלפני שחטא האדם, לפני שגם היה את המציאות של האדם, אז באמת בימים הראשונים של הבריאה, אז באמת כוח הרצון הזה התגלה בכל הוויה כולה. ברגע שזה הגיע לאדם, ומה שהרב עוד מעט אומר, שהענף גדול על שורשו, שהוא אצלו הכל עכשיו התמקד עכשיו בו, ועכשיו הכל עובר דרך האדם עצמו, אז עכשיו כוח הרצון הזה הוא מרוכז דרך האדם, אבל זה חשוב לזכור מה זה אבא אבא, לזכור שבעצם כוח הרצון של האדם הוא לא כוח חריג בהוויה, אלא הוא הליביות של כל הוויה כולה. עוד מעט נבין, יש 8 השלכות שירדו מזה, מה זה איך? מדהים, אבל אני אומר,
הביטוי ענף ושורש, יש שורש וענף. שורש זה הוא, לא, מצומצם. לא, הוא, בהתחלה הוא היה ענף. עכשיו הכל תרכב בענף. כי האדם הוא בסדר של שלות באחרי כל ומלאס. כאילו בהתחלה היה פחות... אתה אדם מיעוט ונהיית אדם. בדיוק, בדיוק. ואומר לי עכשיו, האדם הוא ענף, אבל שאומר לי שגדול פחות, גם על שורשו, שהוא עכשיו כל מה שהוא עושה, אני... זה גופה שהחטא של האדם משפיע על הארץ. זה לא אומר שהאדם הוא המרכז מההתחלה, זאת אומרת, כמו שהרב יגרות אומר שאמרו על האמא של אסתיר, שאדם לא ראוי לשפע הטובה, אז אנחנו מצמצמים את שפע הטובה, אבל הכל היה מרוכז מההתחלה באדם. יכול להיות שהכל היה מכוון אל האדם, הוא המיקוד של הכל, אבל בהתחלה, לפני שחדה האדם, אז הכוח המיוחד הזה היה כוח שחי בצורה מלאה בכל הוויה כולה. ו... אבל אם הוא כוח עצמי, אז למה החטא של האדם משפיע עליו? זה לא מראה שהמרכזיות של הבחירה היא באדם והם רק ה... רב פה כותב שהחטא של הארץ גרמה לאדם. ככה רב קודם כותב, נכון. הרב קודם שהחטא של הארץ גרמה לאדם לחטוא. יש כאן לשפעות הדדיות, ואני עוד מעט אדבר על זה. שיש כאן צד מסוים שהם הכלל והוא הפרט, ויש לך, כמו שאתה אומר, הוא המיקוד של הכל. אבל הוא יותר בתור המיקוד של כל התהליכים כולם. בהקשר המיוחד הזה, זה קודם כל אמירה ממש גדולה מאוד, שהוא אומר עוד מעט, נבין 8,000 קמינות הדירות שהיו כאן בפסקה שלנו כאן, מוליד ממנה, והזמן שיוותר לנו להבין את הדברים, אבל זה בעצם קודם כל מבט חדש שדוקו רואה את הדברים. עכשיו, אז אולי כבר אני אתחיל לגזור את השכות הידות של עוד מהדברים האלה. איפה זה הגיע לרב? בגלל שהרצון חייב להיות, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ברא משהו בלי רצון. כן, כי רצון זה הקדוש ברוך הוא. מה אתה מבין שרצון? זה ההבחנה של הקדוש ברוך הוא בעולם. כי רצון הוא בעצם פשוט... מה היה תפקיד האדם לפני החטא? להיות... עדיין היה משהו מיוחד? לא, יכול להיות שהוא היה מרכז את כל הרצונות כולם, רבא דרבינא, המקום הזה שכל הרצונות כולם סוף סוף מתכווננים אליו. בהקשר מסוים הזה, אבל סוף סוף צריך להבין, עצם מושג הרצון זה ההנחה של השם בעולם. בצורה, כמו שאנחנו תאמרים ואומרים, לא כל התבודו, מלא את כל המקום המשווה, מה זה באמת עיקר הדבר שנקרא אלוקות? שזה לא כבר חוק כמתגלה כמשהו עיוור, אלא זה הרצון, זה בעל הרצון שגלות בתוך המציאות כולה. ולכן בהקשר מסוים הזה כאן, זה ודאי משהו מהותי שהוא עוטב את כל הוויה כולה. עכשיו תגידו, כל מה שאמרתי זה דברים שאני דיברתי קצת מה שלפנים, מה שלאחור, מה ידיעה ואהבה, מה הנפקמינה. אבל זה מאוד משמעותי, האירוע הזה של מה שהיה לפני כן, שהוא גוזר גם על מה שקיים בהווה. וזה מה שאהב כאן בפסקה שלנו כאן, בצורה מאוד מטלטלת, מתאר שכדומה ואחד יודע, עם סיבות קודמות לחטא הארץ, והרב אומר בזכות זה גם את חטאה, בעתיד תקן גם היא, הרב כאן דרך הדבר הזה מעורר לנו מבטים חשובים שייצרו כמה וכמה השלכות הדברים האלה. אני לא יודע... אני אתחיל קצת, אני אתחיל לפי סדר הפסקה כאן, למרות שאני מתחיל מחידושים יותר גדולים, אבל אין מה לעשות כאילו, כי החידוש הראשון שאמרנו זה קודם כל להבין את כוח הרצון, לא ככוח של אדם להיות לא אלוקי, אלא אדרבה, ככל שאדם להיות אלוקי. זה חידוש מביא לאחד, שעליו נהיה לי כל ספר עוד התשובה, אם תשאלו מה החידוש של עוד התשובה, זה הנקודה המקדיש שהרב שם חידש. שכמה שאדם יותר רוצה, הוא לא בזה נהיה רחוק מאלוקים, כמה שאדם יותר רוצה, ובזה הוא נהיה יותר אלוקים, כן, ובעצם התפקיד של אדם כמה שיותר להגדיל את כוח הרצון שלו. זה אמירה יסודית גדולה, שמנה הרב גזר את האמירה שלנו כאן. אבל עכשיו הרב מגיע כאן למשהו קצת פעילי, אומר הרב, אחרי שהוא מבין ששורשי הרצון של אדם הם בעצם גנוזים ברצון שנמצא בכל הכל. אמנם אפשר לתאר את חוק הבעייתי שאינו פשט באופקים כלליים, יותר פשטים, והרב מלא אומר, הירידה הכללית, שבעצם שקשורה לקטרוג על מלכות הארץ, בוודאי יותר נשגמה ויותר מעלת חיים ממזו המצוצנת הפרטית. ברגע שתדבר על בחירה לא באדם הפרטי, אלא בחירה בכלל הוויה, שהיא מדרגה מאוד מאוד נשגבה, מאוד עליונה, אז הרב פתאום מכניס כאן ביטוי פילי של ירידה כללית שהיא נשגבה. כאילו הרב פתאום אומר, אז יש בעצם חטאים שהחלה לחטוא לבנה והחטא לחלוא הארץ, שהם חטאים נשגבים, כי הם קשורים למדרגות חיים מאוד מאוד כלליות, מאוד מאוד עליונות. בעצם כאן הרב כאן נכנס לסוגיה מאוד מאוד מפחידה, אבל אנחנו נצטרך לומר אותה ונצטרך אחר כך גם כמובן לסייג אותה בהרבה הרבה הסתגויות, שכל הפסקות הבאות לדעתי בהמשך באות לסייג את האמירה הזאת, שזה בעצם אומר את הסוד שהרב מדבר שזדונות הופכים לזכויות, שבעצם אם אתה מבין שקודם כל שעומק מושג הרצון ביסודו
הוא גילוי של אלוקות. ואתה מבין שהרצון הוא לא רק הרצון הגלוי שאנחנו מכירים מאדם עצמו לבחור בין טוב לבין רע, אלא קשור לטלי באשר איש לרב יווי של מערכות מאוד מאוד נשגבות. אז זה בעצם אומר שיש ירידות נשגבות, ירידות כאלה שבתכלית הסופית שלהם הם יגלו את שם השם בצורה יותר גדולה. אני אסביר למה אני מתכוון. שבעצם אם אתה בוחן את הבחירה החופשית האדם הנקודתית, זה בחירה חדה בין טוב לבין רע. כמו שדייקנו יותר, זה בחירה בין לבחור ללא לבחור. אבל כשאתה בוחן את הדברים ברצף השלם של ההיסטוריה, זה ברור שכל הבחירה האמיתית של האדם, שהקדוש ברוך הוא נתן באדם את הבחירה לגלות את עצמו, אז עצם זה שיש כוח של רצון, זה עצמו אומר שיש כוח של אלוקי. אלא איך אדם מלא יכול לקבל החלטה בחירית לבחור דברים רעים. אבל צריך בעצם עכשיו לפקוח את מושג הבחירה למושג יותר רחב. ולהבין שבעצם ניתנה באדם, אני מפחד, אני עומד על הסדר, אני לא חושב דברים, אז כאילו, יכול שאני קצת, והבטא תשגע תמיד, אבל אני מקווה שזה יהפוך להיות, שבסוף רק שם שם מתקדש דרך הדבר הזה. אבל צריך להבין שבחירה אמיתית היא לא בחירה בין טוב לרע, ולא כמו שאפילו תיקנו בחירה בין לבחור ולא לבחור, אלא בחירה אמיתית היא בחירה בין טוב לבין טוב. הכוונה, אני לרגע מתעלם מהסוגיה כאן, רוצה לומר צורה קלטי. הקדוש ברוך הוא מקור הרצונות. רב עדי רבין. כשהוא בוחר, יש לו בחירה חופשית לגמרי. אבל אנחנו יודעים שכל מה שהקדוש ברוך הוא לא יבחר, זה יהיה בחירה טובה. אבל זה אומר שאין לו בחירה חופשית. יש לו בחירה, אנחנו כל כך בעקבות אכילה מעץ הדעת, טעינו לחשוב שאם אדם לא בוחר, יש לו אפשרות לבחור ברע, סימן שלו בחירה חופשית. בעינינו לבחור, זה להחליט לעשות טוב ולא לעשות רע. ושכחנו שיש רצון אחר לגמרי, רצון כזה שיש לו את שיא החופש לבחור, וכל מה שהוא לא יבחור זה יהיה גילוי של טוב, זה הקדוש הוא יבחור בין טוב ובין טוב. זה חלק מההשפלה הנורית שבאה בעקבות עץ הדעת, שזה בעצם אולי חלק מהיצר אור כאילו הטוב שאדם יכול. הוא אומר, אני לא יכול לבחור אם אין אלטרנטיבה להרוס, והחלטתי לבנות, זה לא נשאר בחירה. למקום השפל הזה הכניס אדם עצמו באכילה מעץ הדעת טוב ורע. אם אדם היה אוכל מעץ החיים, היה לו לגמרי בחירה חופשית. אבל הבחירה החופשית שלו הייתה האם להיות אברהם או להיות יצחק, האם להיות איש החסד או להיות איש הדין. אנחנו כל כך לא מפותחת מושג הרצון שלנו, שאצלנו חושבים חשיבה בינארית של טוב או רע. ואנחנו לא מבינים... צריך חוסר כדי לבחור. כן, צריך חוסר כדי לבחור. זה העלבון שבו העולם נמצא בעקבות החטא. אנחנו לא מבינים שצריך מלאות כדי לבחור. אני תמיד מביא דוגמה לאדם שקיבל מתנה פסנתר, אז עכשיו נותנים לו, תבטא עכשיו את החופש שלך מול הפסנתר. אז לבטא את החופש מה זה? לקחת פטיש ולהחליט שאני יכול לשמור את הפסנתר, ואני מחליט אולי כן לבחור, לא לשמור, רק עד שהם לא יתנו לי את הפטיש ויכולתי לבחור את זה, לא נתנו לי את החופש. זה כזה אומללות, אתה לא מבין שהפסנתר הזה שיש בו 7 תווים, 15 תווים ממעל זה, שיש לך יכולת לקחת 15 תווים וליצור מהם אין סוף יצירות שבעולם. זה, אני אף פעם לא מבין, אני לא, מישהו פעם מסוגל להסביר איך יכול להיות שמ-12 תווים יש קודם כל 1,000 סוגי נגינות, מזרחי, יהודי, חסידי, ג'אז, רוק, לא יודע בדיוק מה, קלאסי, כל כך הזה, וכל אחד, כל שבוע מוצאים עוד יצירות חדשות, תורת ברמי אלה. זה בחירה אמיתית חופשית, לבחור בתור הטוב עצמו ליצור את יצירות, להבדיל ועולמות אחרים לגמרי, זה בחירה אמיתית של לבחור בין טוב לטוב. מה שקדוש ברוך הוא נתן בנו את היכולת לבחור, זה לא מה שאתה שאלתם קודם, שיש את האפשרות הבינארית האותי לבחור או לא לבחור, ואנחנו מוכרים כן, שכוח, לתת לשם את בתי. הבחירה האמיתית היא לבחור איך לבחור, איך לגלות את האור של הנשמה בעולם. עכשיו, הדבר הזה מוביל לזה שיש יכולת לגלות את האור אלוקי בצורה פשוטה, להגיע ישר אל החוף, ויש יכולת לבחור את האור אלוקי בצורה מעוקלת, להגיע בצורה עקיפה אל היד האחרון. אם מישהו היה אמור להיות אברהם ובחר ביצחק, זה לא רע? זה לא טוב קטן? מי אמר שאתה כבר החלטת שיש לו זהות אחת? מי אמר שאין לו בתוך המדרגה הזאת שלו עושר גדול, נגיד ככה, נגיד שהוא אברהם, את אברהם את עצמו יכול לגלות בבחינת החצי של הגבורה. הוא יכול להיות אברהם יצחק, בדיוק, כן, זה גם אופציה, כן. בהקשר הזה, ואם לומר, אנחנו פשוט כל כך אצלנו נעולים שיש הגדרת זהות אחת, להיות אברהם זה משהו מסוים. להיות אברהם, יש זה עושר כל כך עשיר שיכול להיות כל מיני דברים האלה. אני רק עכשיו מתקדם עכשיו שני, אני רק אולי מתקדם שם אחד חשוב שנוגע לענייננו, אורד צורד, תשאל, סליחה. אני
כל העניין של הבחירה, לפני שהרמח"ל אומר, זה שאדם יוכל לבחור בין טוב לרע, ואז כך הוא יקבל את ה... אז הקדמתי מראש שזה כל מה שארזת על מה לחדש כאן, בדיוק הפך הדבר הזה. באמת, מי שקורא, אני בעזרת השם, אתה רוצה שפעם אחת נעסק בדברי הרמח"ל עצמם, ונראה שגם זה לא מה שבאמת ניהל שהוא תכוון לומר אותו מכירים נוספים. אבל אתה צודק, הבנה פשוטה של בחירה היא שהבחירה היא לבחור ברע, ואף לכן בחרתי לחזור למסלול. אבל זה לא אומר כאן בדיוק הפוך, הבחירה היא, אם באו צדיקים באו אלמה, שאפילו הרב מביא את הביטוי הזה, שאפילו זוטרה דבינחו מחיי מתים, כן, שהרב אומר שזה נאמר על אנשי תורה שבפה, הוא אומר, אבל הכוונה היא לכל מי שקשור לעם ישראל, שאפילו הקטן שמתאים של עם ישראל לאכול ממש, לאחיות מתים, ליצור יש מאין, ליצור הופעות חיים חדשות, וזה בעצם סוד הבחירה שנוצא בתוך הדברים האלה. אני רק רוצה עכשיו לומר משהו קצת יותר מבהיל. אז בהקשר מסוים הזה כאן, בעצם הבחירה של האדם, כמו שאומר מרכב את המשנה, הכל צפוי והרשות נתונה. פשוט המשנה של סתירה, קצת אחת הקדוש הוא צפה עם הראש, קצת שני, הרשות נתונה לאדם, אם, וזה כאילו, וקשה, כאילו, זה ככה פשוט המשנה, כן? קצת אחת הקדוש הוא יודע מראש, קצת שני הרשות נתונה. הוא אומר, מרכב את המשנה, לא, המשנה תרצה את השאלה הזאת. הכל צפוי. הקדוש הוא יצר מראש, 10 ביליארד וכנראה יותר אופציות של כל ימות עולם, איך העולם מגלה את שמו של הקדוש ברוך הוא. יכול להיות הקדוש ברוך בצורה שפשוטה, שאדם ביום הראשון היה מחליט שהוא לא אוכל מצדת את החיים, ואחרי, ולא כאילו, אחרי, וביום השביעי לבריאה הייתה כבר מסיבת הסיום של העולם, שהעולם הגיע מהר מאוד לתיקונו, וזה היה סוג אחד של בריאה. הקדוש ברוך הוא יכל לייצר אופציה אחרת, שהעולם, שאדם יוכל מצדת ויסתבך, אבל תוך כדי זה יהיה לו הרבה תשובה, ודרך הדברים האלה יתגלגל הדבר ויתגלו כל מיני גילויים. יש כאן המון המון וריאציות שצריך לזכור. כל הווריאציות האלה אין בהן יותר טובות ופחות טובות. כולם הם גילו של שם השם, כי מיני ומיני את קל השוויה, בין אם זה בדרך הישירה, בין אם זה בדרך העקיפה, הם כולם סגנונות שונים שאלה כזו שיכולה להתגבר בעולם. האם המוטו של העולם יהיה הפשיטות, או שהמוטו של העולם יהיה התשובה, או שהמוטו של העולם יהיה גדול כדי שמחילו לשם, זה המון המון גילויים נפלאים, שכל גילוי בפני עצמו הוא גילוי של שם השם. כן, אתם, אני, זה בסדר רב שחר, אני אומר דברים קצת נועזים מדי. אני אסביר כאילו מה שאני אומר, כי רשע, כן. מקטין? לא, מקטין, אני אסביר אותה, אני צודק, אני יודע, אני יודע. אני יודע את הסכנה, אבל אני יודע את אסביר אותה. אבל קודם כל, בהקשר המסע הזה כאן, זה בעצם אומר שבסוף של דבר, אני אגיד קודם כל למה ועדה שאני צודק. כי ברור, ושמעתי את זה מהרישה שפירה, שברור שבעוד 230 שנה הולך להיות אירוע מאוד גדול, שנקרא טקס סיום ששת שנה דעה ועלמה. כן? זה עולם אחד שהקדוש הוא ברא, שעוד שש שנה הולך להיגמר עד שמיץ גם שם ביותר גמור. בטקס הסיום, שישאלו מה הציון שעולם קיבל. יש למישהו כאן אבא אמינה שהציון לא יהיה ציון 100, יש אבא אמינה שגידו, שמע, העולם בסדר, יצא טוב, 87, אבל אם טטטה, אז העולם שהקדוש הוא ברא היה עולם אחר. אין תעודות. איך? אין תעודות, כן. אז זה עלה על דעת שהקדוש... זה היה הלכה חלופית, הרב. אין, הקדוש הוא ברא עולם אחד. והעולם הזה ברור שיהיה העולם שבה אלוקים את כל שעשה ונת לומו, זה ברור שבסוף הקדוש הוא יגמור המציאות עצמה תהיה בציון הכי מאה, ולא נאמר כן, טוב, אבל חבל, אם היינו חוסרים את הדברים האלה זה היה אחרת. אז ברור שבסוף בסוף, אחרי כל הדברים האלה, כגודל נפילה, יהיה גודל עלייה עוד יותר גדול, ויתיך אליים לבעלי תשובה יותר מצדיקה יהיו, אז בכל דרך בסוף הקדוש הוא יגלה את שמו בעולם. לכן מלא במבט ההיסטורי הכללי, וזה מה שלכן חשב הרב חשוב לגלות לכאן, איך זה נראה מהמבט לא של אדם הפרוטי, אלא מבט של חטא הלבנה וחטא החמה, שזה בעצם חטאים קוסמיים, שמה הירידה היא ירידה נשגבה מאוד, זה ירידה שהיא חלק מתהליך גילוי של אלוקי גדול מאוד. כל עוד אתה חי את המקטע הקטן שלך, אז באמת יש רב אתו, כשאתה חי את הפרספקטיבה הגדולה, אז אתה מבין איך בסוף של דבר, זה בעצם כל העולם היה וריאציות שונות של גילוי אותו בעולם. למה הדבר הזה לא יוצר בנו שוויות נפש לכל מיני חטאים שכן בעולם? ולמלא שלום הנפשי, כל מה שלא יהיה טוב. כי, בהקשר למסיים את זה כאן, ברור שיש הבדל בין האופציה של ללכת דוך אל המטרה, לבין ללכת בצורה עקיפה ודקה לגודות אל המטרה. מה ההבדל? כשאתה הולך דוך אל המטרה, כל רגע ורגע אתה כבר חי את המטרה. כשאתה הולך בצורה כזאת של דרך, לא נחש בריח, נחש הקלטון, כשאתה הולך בצורה מסובכת על המטרה, אז בסוף בסוף הכל יתהפך לטובה. באמצע הכל רע.
אנחנו, כל אחד ואחד אותנו בצורה פרטית, יש לו רק 120 שנה לחיות בתוך כל ההיסטוריה של 7,000 שנה של העולם. ואדם יהיה נידון בקטע המסוים שבו הוא עשה. אם אתה משכת את הקו הזה יותר מדי לכיוון הפוך, אז הזהות שלך, שתגיע לעולם האמת, אתה קשור עכשיו לחלקי הרע שבעולם, שבאמת, ברור השם, הנכד שלך יחזור בתשובה, והוא ידע אחר כך איך להפך את המריר הזה למתיקו, וכולם יתרגשו, איך הנכד של הפושע הגדול הזה יצא צדיק גמור מאוד. אבל הזהות שלך, אתה תהיה לדורי דורות הבורסקי ולא בסמים בתוך המציאות של העולם, וככה לדירון העולם בעולם הפרטי שלך, אתה באמת איזה, במבט הכללי הגדול, ברור שבסופו של דבר לא יידח ממנו נידח, מתוך כל הדברים האלה בסוף הקדוש ברוך הוא יגלה רק טוב בעולם. אבל שאדם צריך לשאול עכשיו מה התפקיד שלי בתוך הסיפור, ואם אתה חס על כבוד קולך, אתה צריך כמובן כמה שיותר גם לטובת עצמך, וגם לטובת צער השכינה, וגם כדי לגלות את השקיקה שלך לשכינה, צריך כמה שיותר לחפוץ בטוב, ולכן נהיה לי שמי שאומר את הדברים האלה, זה לא יכול לעורר בו אף, זה לא, זה... זה לא יהיה לדעת שיראה בו אף צד של חולשה מלהתמקם אל הטוב, כי בעצם כל הרע הוא טוב כי הוא יתהפך אל הטוב, אז מה ההיגיון שלמתם לעשות את הרע ולא ישר לאחל בטוב, מה זה איך? רק צד אחד, זה הצד שבו הישירות היא טובה, יש צד שגם האורך הוא טוב, זה להוסיף עוד גילויים בעולם. אבל שלא, שבמה הוא טוב, שבמה הוא טוב, שהוא טוב בזה, שבסוף שבר הטוב עתיד יגבר על הרע, שבסוף שבר יראה איך הכל מסייע לאור אלוקי, אבל אם מה שהנקודה המרכזית היחידה, שהיחידה במשקעי בעולם זה רק הקדוש ברוך הוא, אז כמה שאתה בוחר שם יותר בנקודות אלוקיות, אתה דבק בטוב, כמה שאתה בוחר בנקודות הרע, אתה דבק ברע, אין בדרך אחרת הנה נצמי ברוגע לך, אלא רק בפעם שדרך רוגע לך מגלים אלוקות, ואם אתה עכשיו חי את הדבר המסוים הזה בלי שמגיע אלוקות, אז הדמות הזאת היא באישיות המסוים שלה מנותקת מארץ החיים, היא נטולת כל משמעות של חיים. סליחה, בסדר, זה ה... לכן זה החידוש השני של הרב, שברגע שרואים את הדברים במבט הגדול, אז הרב חדש כאן אמירה פילית, שירידה כללית בוודאי יותר נשגבה ויותר מנת חיים, וזו המצאת הפרטית. אז פתאום אפשר את כל הסוד הזה של זדונות, הופכים לזכויות, ולראות איך במהלך הכללי הכל יוביל לטובה, לראות דרך המבט המיוחד הזה. הרב הוא פחות רדיקלי ממה שרצד הוא קורא, אם אני מבין נכון. נכון, ממש פחות. כן, בדיוק. כי לפי רצדו, ממש, סוף פרשת השבוע, שלא נעשה מעשה זמרי, כי נמתול שכר כפנחה. אז בהקשר המסוים הזה כאן, ודאי אנחנו רואים שיש כאן משמעות מאוד מאוד גדולה עכשיו ל... עכשיו הייתי חייב לעשות את זה, יכלתי לבחור בדרך אחרת. ברור, בדיוק, נכון. וזה, כי אגב, אני אגיד את חריף, הרבה פעמים מדמים אותו לרצדו, הוא בדיוק הפוך מרצדו. כי אצל הרצל, העיקר במסר הזה זה החופש. אצל רצדו, כי העיקר במסר הזה זה החוק. זה עד כמה... הכל מוכרח מאלוקים, זה אומר, עד רבה, עד כמה הכל מלא חופש אלוקי, אבל לתור הדברים האלה, וכשהם עושים את זה כאן, לכן זה לא, מחליש, אלא עד רבה, כל אדם צריך להיות, כן, למה תמותו, אמר השם לרשעים, שובו וחיו, כן, שבעצם כל המניע של התשובה, הוא, הקדוש ברוך הוא, בסוף מניע מנהלת כאן שמיים, אבל לכם, למה אתם תמותו, למה אתם לא תהיו קשורים אל ארץ החיים הזאת. אבל עכשיו, דיברנו קצת יותר מדי באמירות קצת מסכנות, אז אני צריך לומר את הנפקים מן החשובה הנוספת שהרב אומר עכשיו, שזה נפקים מנקבלים לשלישית, דיברנו על סוגיית הרצון, דיברנו על סוגיית התשובה, סתונות רכים וזכויות, הנפקים השלישית זה מה שעולה מהדברים כאן, זה כל הסוגיה של ההשפעה הסגולית, שמה שהרב אומר, ואדם הוא ענף שכוחו גדול גם השורשו, כי לא מה שאמרנו מתברר, ועכשיו חשוב להבין, שהווה אמינא לא נדחתה, העולם עצמו מלא עדיין בכוחות של רצון, אלא זה כוחות רצון עמומים שממוקדים עכשיו בתוך המושג הזה שנקרא עולם אדם. אין דבר בעולם שאין בו גילוי של אלוקות, וחלק מגילוי אלוקות זה המושג הזה שנקרא רצון. כל העולם כולו, גם עולם החי ואפילו הצומח ואפילו הדומם, מלא ברצון. אילולא שהשולחן שלנו היה מלא ברצון, רצון זה התרוצצות, האטומים לא היו מלא תשוקה, הם היו קפואים ואדישים שירים במקום, השולחן הזה תוך שנייה לא היה, זה לא צריך קוסם כדי לאיים את השולחן הזה, כי כידוע 99% השולחן הזה הוא ריק, אלא מה שנותן לו את הישות שלו זה ההתרוצצות של האטומים, אם לא היה בהם רצון, לא היה בהם התרוצצות, הם היו חוזרים אל, אל האפס המוחלט, וכל הגלקסיות כולם שמלאים והוא כחתן יוצא מחבתו יסיס כגיבור לרוץ אורח
כל מה שמניע את כל הגלגלים כולם ואת כל חוקי הכבידה והמשיכה, זה הכל כוחות של הצומח, על אחת כמה שמדלים לדרגת הצומח, שם יש כבר ממש כוח של צמיחה, בקומת החי, יש לו כבר רשמים יותר מובהקים של רצון, אז כל הלוויה כולם מלאה רצון, אלא שזה רצון רדום. כי הרצון עכשיו, כמו שאמרנו, לא נלקח מהם, אלא התמקד דרך האדם, שבאדם עצמו עכשיו... אז מה ההבדל ביניהם? הבחירה עצמה של הרב אמר זה קצת כחול, זאת אומרת, הם רוצים והאדם רוצה, רק האדם יש לו גם את יכולת הבחירה. בדיוק, נכון, בדיוק. ובעצם כל ההבחנה היסודית בחמש דקות בדצחן, זה ככל שיש יותר רצון, עולים מדרגה יותר בדצחן. שבדומם זה רצון מעגל סגור, צומח זה רצון שיש לו כבר פקיעה כלפי קו הגובה, כלפי כיוון מסוים, חי זה רצון כזה שיש לו כבר יכולת לפנות לתרחישים שונים, האדם זה יש לו רצונות כבר יותר אישיים, וישראל יש להם רצונות של איבאו צדיקים באו אלמה, של רצון שבוקע לעולמות אחרים, זה רמות שונות של מושג הרצון, אבל הרצון הוא דבר יסודי, אם אין רצון אין אלוקות, והאלוקות הרי נמצאת בכל, ובכל נמצאת. מה זה אומר? שכשאדם בוחר, הוא הפסגה של הכל, לא הוא בוחר. כמו שלא העין רואה, אלא כל הגוף רואה דרך העין, אז ככה גם בהקשר מסוים לכאן, לא אדם בוחר, אלא כל הלוויה בוחר דרך האדם. עכשיו כל הסוגיות שאנחנו מכירים, שאנחנו צריכים לדבר עליהם המון, על ההשפעה הסגולית, שמה שמסעת השירים אומר, שברגע שהצדיק ישן לבני המקום, כל האבנים שבעולם מתרומים על ידו, זה כבר לא מיסטיקה, זה פשוט, הוא המיקוד של כל התהליכים שקיימים בתוך העולם כולו, ולכן בקשר מסוים לכאן מתברר עד כמה הפעולה שאדם פועל בעולם היא פעולה כזאת היא שהיא לא משפיעה רק על עצמו, אלא מעוררת ישנים את הרדמתם, היא מכוונת את כל כוחות של המוסר שהיה הכלל עולמי, הם מכוונים דרך האדם. שהדבר הזה מעבר להבנה של השפעה הזו של האדם, זה נותן הרבה הרבה שמחה ומוטיבציה בקיום המצוות. כי לאדם משתי כיוונים. כיוון אחד, שפתאום אדם מבין מה הערך הגדול של פעולותיו. אני אסביר בצורה פשוטה. כמו שהגר"א אומר, שבאבן שלמה, שאם אדם בעולם שלנו לא בא אלא לתקן מידה אחת מידותיו, כבר שזה שם כל החיים שלו, וכנראה לפי זכרוני רמוס שמה, שזה כנראה גם הדבר היחידי שאדם מצליח לעשות. אם אדם מצליח שהגיע לעולם כעסן, יהפוך להיות רגוע, זה גבל. הדבר המסוים הזה יכול במבט פשוט מאוד לתסכל את הבן אדם. כל מה שבאתי לעולם 70 שנה זה בשביל שאני פחות יהיה כעסן, שאני יהיה קצת רגוע, זה כל כך הרבה אנרגיה אני צריך להשקיע כדי להתמודד עם היצר שלי. אבל אם אדם מבין שפעולה קטנה שהוא פועל, הוא לא פועל על עצמו, אלא בזה הוא מרכך את כל מידת הכעס של כל האנושות כולה כשלב ראשון, ושכל הוויה כולה, והפעולה כאילו הפרטית שאתה עשית, אבל אתה ענף שגדול שורשו, בזכות הדבר מסוים הזה, אז כמו שהוא כותב בהמשך כאן באורות הקודש, אז כל עקיצת הקרבים וכל נגיחת השברים תהיה יותר רכה, כי הפעולה שלך פעלה, פעולה כזאת משמעותית לכל מה שנמצא שמחה, אז זה נותן הרבה יותר שמחה ומוטיבציה לכל מיני דברים כאלה שמעיניי נראים כל כך מלאים אותי, שאני צריך להתמודד עם כל מיני דברים מסוימים, אבל אתה לא מבין שאתה קצה של כל העולם כולו. אני קודם הזכרתי לכם, בעצם החטא נתן לאדם הרבה יותר כוח. נכון, מיקד את הכל אצל אדם עצמו. וזה בעצם בעשרה מאמרות אומר אמר נכון נברא עולם, היה יכול לברוא במאמר אחד, אל תצא לך לצדיקים. אומר מה זה עשרה מאמרות? שהעולם נברא בצורה אחדותית של עשר, שסלמר על הכוונה לא הלכי מחוץ לעולם, אלא הקדוש הוא גנוז בתוך העולם. בצורה כזאת של עשר, שאז מלך עכשיו, זה לתצא לך אותו לצדיקים, כי כל פעולה שאתה פועל, אתה פועל בעבורך בכל העולם כולו. מקודם הזכרתי לכם שכל הוויה כולה מלאת רצון. האדמו"ר הזקן אומר, עושה חישוב כמה המערכת של השמש נעה במהירות אדירה, השמש בתפיסה שכדור הארץ במרכז השמש נע סביבו, אז כל יום עושה מאות אלפי קילומטרים, לא יודע אפילו את החישוב, מי שאולי יכול לדייק אותי יותר, במהירות של 24 שעות, במהירות C, הוא מתאר איך היא רצה. כן, עכשיו אנחנו היום קצת מכריחים, כי הוא רצה לתאר דבר הזה, זה על הפסוק יסיס כגיבור לרוץ אורח, איזה תשוקות אדירות קיימות בעולם, תראה איך, ואומר למה היא משתוקקת, מה היא כל כך רצה, מה היא מחפשת, אומר ודאי שכל המציאות כולה מחפשת אלוקות. אנחנו היום כאילו קצת מכריחים, כי אומרים השמש לא זזה, היא לא מתאמצת, פשוט כדור הארץ הוא זה שזז סביב עצמו ונראה כאילו השמש רצה במהירות כזאת גדולה. אז קודם כל אם אתם יודעים, אחרי תורת הראש של איינשטיין, לא ברור שהמשפט הזה יותר נכון למשפט הזה, במרחב אינסופי הכל יחסי והכל יכול להיות. אבל אני כן רוצה לומר איזה לימוד זכות על אנשי המדע היום, שאולי טועים
למתי, מה שלא יוכח אחרת, טועים לסבור שכדור הארץ הוא זה שינה, אבל עד רבה, זה, יש דבר כזה שרב נחמן כותב בסוף סיפורים מעשיות, ויש לו בסוף, הוא חזור והוא מפעלי השם. שם הוא אומר שאדם שנמצא במרכז המעגל, כל תזוזה קטנה, שהוא נגיד נמצא עם פנס ומזיז, אז זה מחכים, זה מזיז את זה במאות קילומטרים. אז זה יכול להיות עד רבה. זה רק אומר כמה כל תזוזה קטנה שלנו, תראה איך היא משפיעה על, על, על השמש, השפעות כאלה גדולות, כאילו, בסדר, זה כאילו, נכון, עד רבה, אנחנו זזים, אבל תראה ש, שאדם זז מדקה לדקה, תראה כמה הוא גורם ללכאור על השמש, לרוץ עם מרצות כאלה גדולות, בסדר, זה בעצם נותן הרבה קורת רוח והרבה אחריות לאדם על מעשיו. אבל יותר מזה הרב כאן אומר, לא רק שאדם הוא ענף שקורא גדול משורשו, אלא לכן לא חוזרים תקן אדם חטאו, והארץ תענה לעומתו. כי זה לא רק שאדם משפיע על הארץ, אלא גם הארץ ממשיכה להשפיע על האדם. כי הרי יש כוחות רצוניים, כמו שאמרנו, עדיין בצורה עמומה, ניצים בכל הוויה כולם. אז כשאדם פועל מעשה טוב, גם כל הוויה כולם מסייעת לו לעשות מעשה טוב. אתה לא לבד. אתה בעצם, אתה אולי המרכז של הכל, אבל אתה מלבה הרבה הרבה כוחות שנמצאים סביבך, ולכן האדם חושב, אין לי סיכוי לעשות כל מיני דברים מסוימים. אבל הרוצה לסייע, מסייעין לו, עשיית כאן היא לא רק עשיית החיצונית, כי יש גם כוחות חיים רצוניים שרק מחכים שהאדם יעורר את המעשה הטוב הזה, והם יסייעו לו, לכן הארץ תענה לעומתו, שזה בעצם מעמיק יותר את, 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 את המקום הזה, וכל זה נותן לשב הבא. אני כותב אבל שהיא תתקן את עצמם הזה. איך? איך? קודם כל הרב אומר, הארץ תענה לעומתו. היא חטאת תתקן גם היא. כן, קודם הרב אמר שהאדם חטא בגלל הארץ. עכשיו שהארץ מתקנת, היא בעצם משפיעה על האדם. יש כאן בעצם השפעות גומלים הדדיות כאלה. אחרי החטא כבר ניתן ממנה יכולת. ניתן ממנה, אילולא שהאדם מפעיל אותה. זה גחלים לוחשות שהאדם יכול ללבות אותם. עכשיו הוא בעצם מעורר את הדבר הזה, זה בחוש ככה. הכוונה האדם שעושה אותו פתאום רואה, זה סייעת את עצמה יש לו. אתה יכול להגיד שזה, הקדוש ברוך הוא מבחוץ מתערב, אבל הכוונה הוא מעורר את הכוחות האלה שמאז ובסביב ידעו, וזה מה שהרב שמע לא יבושימו את כל פעם שמאז ובסביב ידעו, יסודרו באופן שהטוב רק נרצה, אבל זה עצם עכשיו היסוד החמישי שעולה מדברנו, שזה מה שהרב תמיד מדבר על ביטחון התשובה, כמו שהרב אמר, שכבר הובטחו ישראל שיעשו תשובה, כי לפי הדבר הזה הרי כוח הרצון, אם כוח הרצון היה, כמו שאמרנו בהתחלה, היכולת להיות לא אלוקי, כן, אז הקדוש ברוך הוא נטע בנו את היכולת להיות לאלוקים שלנו את כיסוף את הדרכים, אז מי אמר מה יהיה בסוף? אבל אומרים, עצם מושג כוח הרצון, זה גילוי של אלוקות. אז ברור שעיקר רק זמן, אבל עומק המושג הזה שעיקר רצון, מה זה רצון אם לא עוד נטע של גילוי אלוקי? אז ייקח 100 שנה, 200 שנה, 300 שנה, בסוף הרצון יגלה את מה שיגלו למצוא את עצמו, כי הרצון הוא לא משהו קר, זה רצון ניטרלי לבחור לכאן ולכאן. זה איך בסוף מגלים אלוקות, לכן מאלה זה נותן את ביטחון התשובה, שבסוף ברור שהטוב ינצח. לכן מאלה כל האמירה הזאת היא גם נותנת לאדם משמעות לפעולותיו, שווה להתאמץ, כי איזה בחן נותן, גם נותן לאדם גיבוי למעשיו, שכל הארץ עונה למותך, וגם נותן את הביטחון הוודאי, שבסוף של דבר, שבאופן שהטוב הוא רק ינצח, שבסוף הכל יוביל לטובה, כל זה בא מהמבט המגדיל והגדול הזה, שהרב כאן אמר, אנחנו כבר פלשנו מזמננו, אז בעזרת השם אולי פעם באה נשאיר את הפסקה ואז נראה את הפסקות הבאות שבאות קצת להרגיע את המסר של הרב כאן, בעזרת השם.